קורה חבר'ה? אני היום רוצה להסביר לכם על המקבילים החדשים, המקבילים הנמוכים, השחורים החדשים שיש ב-TRT. אז בואו נתחיל מהפתיחה. טוב, מה שאנחנו מקבלים זה גייד על איך אנחנו מרכיבים את זה. אנחנו מקבלים את כל הברגים ואת כל המפתחות שאנחנו צריכים. 4 רגליים, סטיקר אחד, והמקבילים עצמם. הרכבה קורית בדיוק מספר דקות, זה ממש לא מסובך. יש את המפתח, יש את האומים והברגים. אז יאללה, בוא נרכיב. 3, 2, 1. יופי, אז הרכבנו את המקבילים, אני רוצה לדבר טיפה על פרמטרים, ולמה בעצם יצרנו אותם בפרמטרים האלה. אז דבר ראשון, אני רוצה לדבר על העובי. העובי הוא בדרך כלל יותר גדול ממה שיש לנו עכשיו בשוק. העובי הוא 38 מילימטר. כאתלטים, לאתלטים, אנחנו כן רוצים לבוא עם ציוד שהוא אכן כמה שיותר מתאים לעולם שלנו. אחיזה בקליסטניקס זה בין הדברים המשמעותיים שיש לנו. אז העובי הוא 38 מילימטר, שזה עובי מעולה, דבר ראשון. דבר שני, כל הבר הוא מחוספס טיפה, הוא לא חלק, זה לא צבע שהוא חלק, שהוא מחליק. זה צבע שהוא יותר מחוספס, האורך הוא 50 סנטימטר והגובה הוא 30 סנטימטר. יש לנו את המקבילים המתכוונים, היה לנו את המקבילים הבינוניים שהם היו גובה של 50 סנטימטר, יש לנו את המקבילוני עץ שהם נמוכים, קרובים לרצפה, וזאת הסיבה שיצרנו את הבינוניים האלה, כי כמו שאנחנו יודעים, מאתלטים לאתלטים שוב פעם, הגובה של המקבילים הוא כן משנה. הסיבה שיצרנו אותם זה בעצם אנחנו רוצים להיות כמה שיותר ורסטיליים מבחינת הציוד שלנו, מבחינת היכולות שלנו. כי כמו שאתם יודעים, אנחנו נבוא על מקבילים נמוכים, אנחנו נהיה מורגלים א', ואם נבוא למשהו יותר גבוה או משהו אחר, זה טיפה יהיה מאתגר. אז זאת הסיבה שעכשיו יש לנו את המקבילים הבינוניים. דבר נוסף שאני רוצה לדבר עליו זה הרגליים. כמו שאתם רואים, הרגליים עשויות מגומי, מה שמונע מהמקביל להחליק על הרצפה. המקבילים יחד הם 7 קילוגרם, ששמים אותם על הרצפה ומתחילים את האימון, יש להם נוכחות. מה שנותן את התחושה של הביטחון לעשות כל תרגיל, הם בעצם נותנים הרגשה שהם כן מקובעים לרצפה, כמו כל מקביל שמקובע לתוך רצפה בכל פארק.